נותרה לנו? ואם מישהו לא שמע, אז א' אחת. אז כאן אנחנו מזמינים אנחנו עשינו בלבול. את עומר. ראית? קראתי לעומר מכיתה אחרת, זה ברור שזה. אנחנו מזמינים את נועם ביטון. ואת מי? כל הכבוד, בואי אלינו דניאל. איפה אתה? סליחה, אני התבלבלתי. בדלת, כל הכבוד. נכון, לפעמים זה קורה. מרוב שיש תלמידים, אז אני קצת משנה את השמות. זה קורה גם לי. עומר, אתה מוכן לרגע המיוחל? בוא צעד קדימה. כולם מתבוננים על עומר עכשיו. עומר, אתה מקבל צל"ש. כיוון שאתה רואה בחברות ערך עליון. אתה שותף פעיל בחברת הילדים, רוכש כבוד לסובבים אותך, ועושה זאת בנועם רב. ישר כוח, אנחנו מאוד גאים בך. נועם ביטון, בואי אליי. אומרים שמתעדשים זה אמת. 3 אפצ'ים כבר אביה עשתה. אז נועם, את מקבלת צל"ש על כך שאינך משתמשת בערך הנתינה בכיתה ובהפסקה. ניכר כי את עושה זאת במאור פנים. אני רואה את מאמצייך לעמוד בכל אתגר. ישר כוח, אנחנו מאמינים בך. דניאל, בוא אליי. איזה חתיך, גם אתה התחתכת היום בשביל הצל"ש? שלא ידעת. אתה תמיד חתיך. דניאל מקבל צל"ש על הסיבה הזאת, על כך שחתרת להצלחה והגעת להישגים. שילבת דרך ארץ, נימוס וערכים. המשיך לתרום לאווירה טובה בכיתה ובהפסקה. אם לא היית דניאל, פשוט היו צריכים להמציא אותך. המון מחיאות כפיים לדניאל. בואו תצטלמו כל נבחרת א' ושעות.